שלום לטל רשף, מומחה לתרבות ועסקים מול השוק הסיני. אני שמחה לארח אותך בפוסט שלי בבלוג, ונשמח אם תספר לנו קצת על הנושא של כרטיסי ביקור, על המשמעות שלהם בסין, מה כן לעשות, מה לא לעשות, איך להגיש כרטיס ביקור, מה החשיבות, כמה טיפים קטנים למי שנוסע לסין. קודם כל, מי שנוסע לסין צריך להבין מה המשמעות של כרטיס ביקור בסין. וכרטיס ביקור בסין, ובכלל במזרח, אני חושב, כל מה שנקרא גם ארצות הלוויין שהושפעו מהתרבות הסינית, כרטיס הביקור יש לו חשיבות עצומה, מכיוון שלכרטיס הביקור יש את השם של האדם עליו. אני ברגע שאני לוקח את כרטיס הביקור שלי, ואני נותן אותו למישהו אחר, אני אוחז אותו בשתי הפינות העליונות שלו, ואני נותן כאשר החלק התחתון מופנה את זה שנמצא מולי. למה? אני רוצה שזה יהיה נגיש לו, אני נותן את כל הכבוד לכרטיס הביקור שאני נותן את זה, לבן אדם שממול חשוב לראות אותו ולקבל אותו ולהבין אותו. ברגע שאני קיבלתי את כרטיס הביקור, אני לוקח את כרטיס הביקור ומופנה אליי, אני קורא אותו, אם אני מבטא את השם, מה טוב, ואני שומר אותו מולי. אני מקבל את השם של האדם, והשם בסין הוא הדבר הכי חשוב. מי שמכיר קצת המבנה של הסיני, של השם הסיני, הוא תמיד מורכב משלושה קרקטרים. הראשון זה שם המשפחה. שם המשפחה יותר חשוב מאשר השם הפרטי. יש לזה חשיבות עצומה. ובסוף הישיבה, ברגע שסיימתי ואני אוסף את כרטיסי הביקור שנתנו לי, יש מקום אחד שלב שבו אני לא אשים את הכרטיסים הללו, אני לא אשים אותם בכיס האחורי של המכנסיים שלי. אני תמיד אקח את הכרטיסים, עם כל הכבוד, אני שוב אביט בהם, אני אשים אותם לסגור ליבי. ברגע שאנחנו מגיעים לסין, את אנשי עסקים, אנחנו מגישים את כרטיס הביקור. והאדם שממול, בדרך כלל, יש לו קושי בקריאה אנגלית. רוב הסינים לא טובים בשפות. ברגע שאני מביא לו כרטיס שכתוב בסינית, אני מקל עליו את החיים. אני יוצר לו התנהלות יותר נוחה מולי, הוא כבר מרגיש יותר טוב. ולזה יש חשיבות עצומה לבוא לשם עם כרטיס שמצד אחד מוקדש לאנגלית, ומהצד השני שלו הוא כתוב באותיות סיניות. ברגע שאני מגיש לו את כרטיס הביקור, יש כמובן דרך לדעת איך להגיש את כרטיס הביקור, חשוב גם לדעת איך לקבל את כרטיס הביקור, חשוב לזכור שכרטיס הביקור לסינים הוא חשוב בצורה בלתי רגילה בגלל שהשם שלנו עליו, ובדרך לשם, על מנת לגשת אל הבן אדם, כרטיס ביקור שבנוי היטב וכתוב בצורה שמוכל להבין אותה, פותח לי המון המון דלתות. תודה רבה.